שלום לכולם, אני צור גולדין וזה ההורים שלי, אנחנו המשפחה של הדר גולדין. אנחנו מזמינים את כולכם לבוא לכאן איפה שאני נמצא, באנדרטת החץ השחור מול הגדר בעזה ביום שישי הקרוב לאירוע גדול. האירוע הזה הולך להיות פסטיבל עפיפונים, צבעוני, שמח, שיהיו בו סדנאות יצירה לילדים ויהיה פה אוכל ויהיו פה המון אנשים, מה לא יהיה פה. יהיה פה אירוע אחד גדול, שזה מעמד שבו כולנו נפריח פה 1,000 עפיפונים שימלאו את כל השמיים האלה, שבזמן האחרון נמצאים במצוקה לא קלה. אבל בשביל 1,000 עפיפונים צריך? 1,000 אנשים. אז אנחנו מזמינים את כולכם להגיע לפה, זה הולך לקרות בשעה 12:30, יום שישי הקרוב, לבוא לפה, להביא את החברים שלכם, להביא את כל מי ש... הילדים שלכם. הילדים, חברים, נחמדים. כל מי שאתם מכירים, כדי לעשות פה גם שמח, וגם מיצג מאוד מאוד חשוב למען השבועים שלנו בעזה. אז אנחנו מחכים לראות אתכם. להתראות ביום שישי.